גם אתה, כתבה רקי וקם. גם אתה, נולדת עירום, הגעת לבית, באיזה מקום? גם אתה, היית תינוק, וידעת רק לינוק. אחר כך למדת לזחול ולהשמיע קול גדול. למדת לדבר ולא לבכות, ואפילו למדת לשחות. למדת ללכת עם יד תומכת, ואז שחררת, רצת למרחקים, עברת לשחק במגרש של הגדולים. אתה גדול, אתה מצליח, אתה עצמאי בשטח, מגל גדול, אתה כבר לא בורח. למדת לבחור בטוב, ומכל הרע לברוח. ומשירה ציפור, לשמוח. למדת לא לצעוד נגד הרוח, ולברך לשלום כל עונה, הבאה, לסוח. מגדולים וחכמים, אתה למד, לבד כבר יודע, להתמודד. ואם צריך עזרה, זה לא בושה לשאול, כי אף אחד בעולם הזה לא יודע הכל.